גל גיריס, כאשר פויטיש נכנס, פאסון מכניס מצוין לפארקר מתחת לסל. שוויון 5, אסיסט מצוין של פאסון. לא יכול להגיע למצב של זריקה, סבוניס מכניס את זה מצוין, והנקודות הראשונות של יאב סוטאס. פארקר. טוב, שתי נקודות של פארקר. אי אפשר לקחת לו את הכדור. שרס, רויטיץ' פנוי לגמרי לשלוש וקובר את השלשה הזאת. מצוין בפנים. מאוד מאוד חשובה רמיקי. פרק שער לפארקר. בורשטיין חופשי לשלוש. טוב! בורשטיין כבר עם 11 נקודות, עם 2 מ-3 מחוץ הקשת. עליו מגיע לנקודות הבעייתיות של ז'לגיריס באזורית, ומשם עוקץ אותה. בורשטיין עם 11 נקודות ו-4 אסיסטים בינתיים במשחק הזה, אבל... פארקר למכבי. בויצ'יץ', פאסטון, סוף סוף מקבל את הכדור ועושה את הנקודות הראשונות שלו. פאסטון בח... שרס. בויצ'יץ'. יש עוד 3 שניות לזרוק, בורשטיין לא טוב, אבל פאסטון לוקח, ופאסטון עושה את הנקודות. אולי במחצית הזאת... של פארקר, ועכשיו הוא מוצא את פאסטון, שתי נקודות, ועבירה. מהלך מצוין של מכבי. תראו את המסירה של פארקר, ותראו את העלייה הזאת של פאסטון, עם הנקודות, ועם העבירה, ועם פסק זמן, כאשר מכבי מורידה קצת את ההפרש. עוד 3 מוצלחת מבית שער. אבל סבוניס עכשיו על המגרש. הכדור בפנים. סבוניס עם 13 מיסקס לז'לגיריס. כדור מצוין וגם חסימה מצוינת של פאסטון שהופכת עכשיו להתקפה של פארקר. בויצ'יץ' ובויצ'יץ' עושה את הנקודות. מכבי מורידה ל4. פרק שעה מחכה. ועוד אחת. נקודה הפרש למכבי. 35 לסיום המשחק הזה. שרס מחפש את תומאס, מוצא אותו, ותומאס על סבוניס עושה את הנקודות. שוויון 80. פער מבטיח וחשוב. בויצ'יץ' מוציא את זה, והנקודות הן של תומאס, ומכבי ב4 הפרש. המאמן של ז'לגיריס לוקח פסק זמן. 4 הפרש של מכבי, השעון דקה 51. גול ברד. שלנגה בחוץ, מי לוקח את הריבאונד? פארקר כמעט, אבל שלנגה בסופו של דבר לוקח. ז'לגיריס סתם עם ריבאונד התקפה. ראשון של סבוניס בחוץ, יש לו ממוצע של 71% ביורוליג. ‫84 ז'לגיריס, 87 מכבי, דקה 16. ‫לא נכנס, ריבאונד ז'לגיריס, ‫זה יכול להיות משמעותי מאוד, ‫כאשר קוטה עכשיו רץ ההתקפה המתפרצת הזאת, ‫נותן את זה לבריץ', ברד. ‫עושה את הנקודות, ‫וזה יורד לנקודה אחת בלבד, ‫לזכותה של מכבי. ‫פארקר, שרס. כל כך רוצה לנצח את המשחק הזה שרס, והנה הוא נכנס פנימה ומחטיא! ויכול להיות שהטעויות האלה של שרס יעלו למכבי ביוקר, כאשר קוטה הולך עכשיו את כל הדרך.
ופסטון על הכדור החוזר. עוד 24 שניות, מכבי ביתרון של נקודה אחת, והכדור שלה, שרס לבויצ'יץ'. שרס, יש עוד 9 על שעון, על שעון הזריקות, ויש כאן עבירה, נקודה הפרש למכבי. בויצ'יץ' מצוין, עם הניסיון הראשון, הראשון שלו מהקו הערב. בויצ'יץ' פוגע גם בשני, 89-86 למכבי. לא עבירה מהירה, לתת לה ליטה עם 5 שניות באזור קו מחצית המגרש לבצע אז את העבירה. קוטה, והנה שרפ הולך אליו, מנסה לעשות אליו את העבירה ומצליח. סיכן, כי יש שופטים, אתה יודע מה שעוד יכולים. הפרש יורד לשתיים. הנה בסטון מחליף מקום כי הוא חושש... קוטה על הקו. כדור בחוץ, הריבאונד של מכבי, ויש שם עבירה של פריץ'. שרפ מגיע אל הכדור הזה. בקור רוח שרפ עושה את הנקודה הראשונה שלו. הניסיון השני של דריק שרפ. וגם זה בפנים, ומכבי בארבע הפרש. נכנס עכשיו יותם הלפרין, לוחש משהו על אוזנו של בסטון, ארבע שניות לשחק, ארבע הפרש למכבי. קוטה הולך כל הדרך אל סבוניס, אבל הכדור בורח לו, והוא יהיה של מכבי. סבוניס פשוט לא מאמין. והמשחק הזה נגמר ב-91-87 למכבי, 5-0 למכבי עם פתיחת היורוליג. מרמי, כל שבוע במינוס 10, מינוס 12, אנחנו רואים שלא הכל סגור, אבל צריך גם לבצע עבודה על המגרש, ומכבי תל אביב מוכיחה שבוע אחרי שבוע מבחן אופי מדהים של הקבוצה הזאת, חוזרת מפערים במשחקי חוץ. אמר אחד מהמקורבים בשבוע שעבר, בחמש שנים האחרונות אנחנו לא מביאים רק שחקנים, אנחנו מביאים רק בני אדם. אופי פשוט מדהים לקבוצה הזאת לחזור, גם בערב לא גדול בהתקפה, גם בערב הגנתי לא מי יודע מה, אבל לעשות הקבצ'ה בטיימינג הנכון, פשוט שפו לקבוצה הזאת.